לפני חודש קיבלתי את אבא שלי. אבא שלי אהב את המקום הזה מכל הלב. הוא לחם במלחמת יום כיפור, הוא לחם ונפצע במלחמת לבנון. אבא שלי נולד לציונות הדתית ועזב אותה. בשנים האחרונות, כשזרם עכור ומשיחי השתלט עליה, הוא היה אומר לי שוב ושוב, מה שאתה רואה פה לא קשור למי שהיינו. כי זה לא תמיד היה ככה. הציונות של הרצל וז'בוטינסקי ובן גוריון והרב קוק ובגין ורבין לא הייתה ככה. מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית נוסדה על ברכי מגילת העצמאות. על החזון הציוני רב השנים הזה נבנתה פה מדינה לתפארת. על החזון הזה מגנים ונהרגים עכשיו הילדים שלנו. ועל החזון הזה מאיימת כבר יותר משנה ממשלה מטורללת, חסרת מעצורים, שיהיו קיומים על מדינת ישראל. שיקולי שרה הם הסליחו את הביטחון שלנו בשביל כוח בלתי מוגבל כדי להגשים מטרה אחת, את החזון הפוסט-ציוני. דמוקרטיה במקום דמוקרטיה, דת במקום משפט, משיח במקום קדושת החיים, כלכלת מקורבים של מניאקים שיודעים שהם מניאקים במקום מנהל תקין, תקשורת של שנאה והסתה במקום חתירה על האמת, ובעיקר מלך במקום ממלכה. מלך שכדי לשרוד בשלטון הכשיר את השוליים המשיחיים, את השוליים המשחדים, ובלי ולהביא עלינו רק חורבן. אבא שלי אמר לי שזה לא תמיד היה ככה, ואני פה בשביל להבטיח לילדים שלי שזה לא תמיד יהיה ככה. אנחנו נמצאים במערכה האחרונה, במערכה המכרעת על דמותה של ישראל, ואנחנו נשאר כאן עד שנעיף אותם חזרה לשוליים ונבנה פה ביחד ארץ חדשה. תרימו את הדגל ותרימו את הראש, כי משטרים אפלים לא יכולים לדכא רעיונות, והתקווה היא בת שנות 2000. אנחנו הציונות, אנחנו התקווה, ואנחנו נמשיך להילחם רק על דבר אחד, להיות עם חופשי בארצנו. תודה רבה.